אני אשב, אם לא אכפת לכם. בצהריים טובים. אז קודם כל, זה לא נכון שאנחנו כל הזמן מלאים בטבחים, יש חוסר תמידי. אבל בואי אני אגיד כמה דברים. דבר ראשון, אני חושב, וזה העניין של אני מאמין, שאני לא שווה כלום בלי הצוות שלי. זאת נקודת התחלה בסיסית מאוד, שאפשר לקרוא לה אופי, אפשר לקרוא לה הבנה, אבל באמת שאני לא שווה שום דבר בלי הצוות שלי. אני לא כל יכול ואני לא יכול לעשות שום דבר לבד. באמת יש צוות נפלא של אנשים שקבלת העבודה או רעיון העבודה הוא בעצם לא מתייחס לכישרון שלהם, כמו לאופי שלהם, ליחסי אנוש שלהם ולרעב בעיניים. מפה כבר בעלה נבנית משפחה. ואנחנו מתייחסים לצוות בדיוק כמו למשפחה. כמו שאתה חוזר הביתה, מתייחס למשפחה האישית שלך או המשפחה של ההורים. זה הרעיון. יש המון המון נושאים שאנחנו עוסקים בהם ועושים בשביל שזה יגיע למצב הזה. הם לא באים מאילוצים. הם לא באים מתכנון של בוא נעשה כך וכך ואז יהיה טוב לעובד. הם באים מרצון אישי שלנו, הם באים מהווי של עבודה שאנחנו כולנו עובדים ביחד, ובאמת רוב הזמן כולנו מבלים ביחד במסעדות. אנחנו רואים את הבית פחות, את המשפחות פחות, את ההורים פחות, ומפה מתחיל להגיע דברים. אני רשמתי לי כמה נקודות, אני פעם אקפוץ מפה, פעם לשם, אני אתחיל בנקודה הכי כיפית בעיניי, במסע, במשך, כשאני מדבר על מסע, אני מדבר על קבוצת מסע, מסע גרופ שיש לה שלושת המסעדות. יש למעלה מ-20 זוגות שהתחתנו מתוך צוות העובדים. ובעיניי, אחד מהם זה אחי ואשתו, ובעיניי אין דבר שמחמיא יותר מזה. זה מראה מאוד על היחס בין העובדים. השקעות בצוות, להשקיע בצוות. זה מתחיל מהצורה דיבור לצוות, זה מתחיל מה... אני לא מאמין ברודנות, ואני לא מאמין בצעקות, ואני מאוד, במטבח לפחות, אני מאוד אוהב שהכל שקט, וכולם מדברים כולם, ואם מישהו טועה, אז מלמדים אותו בצורה הפשוטה ולא מלבינים את פניו, ואם הוא יחתוך את הפטריות לאט, שמים לידו קרש, חותכים קצת מהר בלי לדבר, ואז הוא לבד ילמד את ה... זה סתם דוגמה, כן, בשביל ללמוד איפה הוא מעכב או איפה הוא לא משתלב. צ'אנס לכל אחד. ורוב קבוצת הצמרת של הסושפים שלי, כולם, רובם, התחילו כסטאג'רים והפכו להיות סושף, או היום אני קורא להם כבר שפים של מטבח. יש להם יד חופשית, יש להם יד חופשית לעשות מנות. אני מדרבן אותם לעשות מנות על מנת שגם הם יחוו חוויה, גם הם יבטאו את הביטוי שלהם באופן אישי, ובסופו של דבר גם כן כן להכניס את המנה לתפריט, כי אני לא כל יכול, ועד היום אני לומד ולמד. ומעבר לזה, אם יש מנה מסוימת שנתנו את הבח לעשות, אנחנו נקרא למנה באיזשהו טייטל בתפריט בשמו, כדי שיהיה לו את הגאווה שהשם שלו מתנוסס בתפריט, ונוציא אותו ללקוח, שהלקוח יכיר אותו. כי בעצם הם, אותם אנשים שעובדים במטבח כל היום, הם לא מריחים את הפרפיום של האישה, והם לא רואים את כל הכיף שאנשים חווים בחוץ. הם כלואים במין מקום שעובד, זה באמת, זה האהבה שלהם, זה הכיף שלהם, אבל הם צריכים לחוות הרבה הרבה יותר מזה. צריכים להרגיש את הצד השני. זה יכול להתבטא במקרה של טבח שבעצם עובד עם מאוד מבואס בגלל שאין לו זמן לראות את אשתו. בסופו של דבר אני אגיע אליו ואני אגלה את זה ואני אחדור אליו ויעשה איתו שיחה ויגיע שזאת הנקודה וזאת הבעיה ואני אזמין אותו ואת אשתו לאכול במסעדה. א', שהיא תראה מה הוא עושה. ב', שהוא יראה את הדברים מהצד השני והכי חשוב לאחד ביניהם ולתת להם את הכיף. עוד דברים שאנחנו עושים זה קבלות שבת. ברמה של צוות שלם, ברמה של... אנחנו במטבח מבשלים לכל צוות המסעדה ביום שישי, בשעה 5, זה קורה אחת ל... הפעם האחרונה זה היה השישי שעבר, קצת זנחנו את זה בחצי שנה האחרונה, אבל זה בהחלט יחזור להיות שיטה קבועה. אנשים גרים רחוק, אין להם את הזמן לראות את המשפחות, הם נשארים לעבוד ביום שישי משמרת, או שבאים למשמרת בערב או שעבדו בוקר, ניתן להם את הקבלת שבת, שעה אחת שאנחנו מבשלים להם, עושים קידוש כולם ביחד, הם יכולים להביא את החברים שלהם, את הבנות זוג שלהם, את הילדים שלהם מי שיש, ובעיניי זה אחד הדברים המקסימים שמאחדים. ימי גיבוש, ימי חופש, שלוקחים את, אנחנו עושים היום, זה היום עם שלושת המקומות ביחד, ואז יש אינטראקציה בין האנשים.
דברים פשוטים, כמו סילבסטר. בשביל הסילבסטר כולנו במסעדות נערכים מלא מלא זמן, מקשטים, מסימנות חדשות, מייחצנים והכל. מי שעושה את כל העבודה בסופו של דבר, זה רק הצוות, צוות העובדים, מטבח, מנהלי משמרת, מנהלי מסעדה, אחמשים. 12 בלילה, אמרו לי שנותרו לי 5 דקות, רציתי גם למכור כמה דברים על הדרך וסלם. 12 בלילה, יש הוראה חד משמעית לצוות. מפה גם החג שלכם מתחיל. החג שלכם מתחיל, זאת אומרת, מפה יש הוראה, אפשר לשתות ולעשות מה שרוצים ולשתתות עם הקהל ולהעביר את הדבר הזה בכיף. אני רק אראה עוד מה רשמתי. תחרויות במטבח, אחד הדברים החשובים שיש, תחרות פנימית בין צוות הטבחים. בוחרים אחת לחודש, חודשיים נושא. הנושא הזה, זה בעצם מה שמוגדר, שמים את הנושא על הקיר, יש להם חודש להתכונן לנושא, מביאים שופטים חיצוניים, אנשים מדוענים, בעלי שם, לאחרונה אפרת שפתה בתחרות, שפים בכירים שפתו בתחרות, הם מתכוננים ליום הזה ברמה מפגרת, הם מתלהבים, הם משתפים פעולה, הם מאוד מתגבשים ביום הזה. יש פרסים, אבל זה לא האישו, האישו זה באמת ליצור ביניהם את הדבר החדש, מעבר לסרוויס, שהוא דבר שהוא מאוד סיזיפי וקבוע, וחיתוכים קבועים וכל זה. עוד משהו חדש, המנות נכנסות לתפריט. שוב פעם, אנחנו למדים כצוות, אני כשף למד, רואה טכניקה חדשה, כי אפשר ללמוד מכל דבר אפשרי, והם נהנים מזה, גם מהפרסים, גם מהקטע של המפגש שלהם אל מול שפים חדשים. באותה נשימה גם להוציא אותם לאירועים פרטיים, לא חסרים אירועים פרטיים של שפים. אז כל פעם שאני מגיע לאירוע כזה, אני לוקח איתי מישהו מהצוות שיחווה, שיקיר, שיתחכך, שיראה את הדבר היפה בזה. יש המון אירועים שהם אירועים של אירועי תרומות, כאילו דברים כמו בתי חולים ועבודה עם ילדים, גם בנושא הזה מאוד חשוב לי שהם יבואו איתי ויראו שדרך העשייה ודרך המטבח הם יכולים לעשות טוב, הם חוזרים מלאים בפנים, הם חוזרים מאושרים בפנים, הם מרגישים שהם תרמו משהו, בסך הכל, בסך הכל, בסופו של דבר, הכל זה דרך האוכל. עוד 3 דקות יש לי. זה כמו באגרוף. מה עוד? דיברתי על יציאה מהמטבח, באמת, להסתובב בין לקוחות. אני מדבר על הצוות הניהולי שלי, שהוא מעבר למטבח, שזה כל אנשי הפלור ואנשים שבאמת עומדים אל מול הלקוחות וקשרי לקוחות, הם אנשים שבעצם מצילים את המטבח ברגעים קשים, ולכן חשוב שתהיה אינטראקציה מאוד טובה. אנחנו אוהבים לשבת ולעשות ציור מוחות, מה שנקרא. ככה אני מרגיש שהם שותפים למסעדה, וברוב הזמן אני מקבל יותר הצעות ייעול מהם מאשר אני נותן להם. פשוט מאוד, מהסיור הזה אנחנו כולנו גדלים ולמדים, ולא נחים על השמרים ולומדים שביום-יום אנחנו צריכים לפעול על מנת שהעסק הזה יהיה יציב, שיהיה נכון, שהעובדים יחייכו, שהלקוחות יהיו מרוצים. זה לא פשוט, עוד הפעם, זה לא שזה לא נוסחה עוד קסם. אלה הדברים שעם הזמן ועם השנים למדנו, גיבשנו, אימצנו, ואנחנו כל פעם מחפשים את העוד דבר האפשרי. אם זה לשלוח את צוות הסושפים, לאכול אצל בלומנטל בחול, ואם זה כל הימי כיף, כל הדברים שדיברתי עליהם באופן כללי, יש לנו גם את מנכ"ל המסעדה, יובל וייסיד, שנכנס ונהיה שותף איתנו עם הזמן, ודדי שמנהל את הבר, שגם כן קיבל שותפות במסעדה החדשה בקואטרו, ואנחנו מאמינים שכל אחד ואחת מהצוות שלנו, בסופו של דבר, עם התפתחות הקבוצה, יוכל לקבל תפקיד זה או אחר, גם להוקרת תודה לכל השנים שהוא נותן למקום, וגם כי אנשים רוצים לגדול, ורוצים להתפתח, ורוצים להרוויח יותר, ורוצים להיות בעלי שם יותר חזק. ונראה לי שהסוד הפשוט הוא להיות אנושי עם כולם, להעריך את כולם, וכמו שאמרתי, בלעדיהם אני לא שווה כלום. זהו, תודה רבה לכם.